בקצה השוק הישן, בין דוכן תבלינים לבין חנות בדים, נפתחה יום אחד חנות קטנה, שלא היה בה סחורה, רק כיסא קטן, שולחן, קומקום נחושת, ושלט שתלוי מעל הדלת. כאן מוכרים שקט. אנשי העיירה עצרו מול החנות וצחקו. שקט? מי קונה דבר כזה? אולי הוא מוכר אוויר בצנצנות, צחק ילד אחד. אבל האיש שישב בפנים לא נעלב. שמו היה נבו. אדם מבוגר, עם עיניים טובות וידיים איטיות, כאילו למד לא למהר, גם כשהעולם רץ סביבו. באותו בוקר נכנסה לחנות אישה בשם מרים. היא הייתה תופרת. כל העיירה הכירה אותה כאישה חרוצה, חייכנית, אבל תמיד עייפה. כמה עולה השקט שלך? שאלה בחצי חיוך מזלזל. נבו הביט בה ברכות. שעה אחת ומטבע אחד. ומה אני מקבלת בתמורה? תה חם, כיסא, ולא יהיה אף אחד שיפריע לך. מרים כמעט צחקה, אבל משהו בקול שלו עצר אותה. אז היא התיישבה. בהתחלה היא הביטה בקירות הריקים, אחר כך בקומקום, אחר כך בדלת. היא לא ידעה מה עושים עם שקט. אחרי כמה דקות היא אמרה, אתה לא מתכוון לדבר? נבו חייך, רק אם תרצי. מרים שתקה, ואז, בלי להבין למה, היא התחילה לדבר. היא סיפרה על הבדים שלא הספיקה לתפור, על אמא שלה שחולה, על הילדים שמבקשים ממנה להיות חזקה, ועל הלילות שבהם היא יושבת ליד החלון ומרגישה שאם היא תבכה, אולי לא תצליח לעצור. נבו לא אמר לה מה לעשות, הוא לא נתן לה עצות, הוא רק מזג לה עוד תה, והקשיב, כאילו כל מילה שלה חשובה. כשיצאה מהחנות, פניה היו אותן פנים, אבל הנשימה שלה הייתה אחרת, רגועה יותר. למחרת הגיע הנפח. שמעתי שאתה מוכר שקט, אמר בקול מחוספס. אני לא צריך שקט, אני רק צריך לבדוק את התרמית שלך. אין בעיה, שב, אמר נבו. הנפח התיישב בכבדות. נו, הוא שאל. נו, ענה נבו. עברו 5 דקות, אחר כך 10. שתיקה מביכה מילאה את החדר. לבסוף, הנפח הוריד את מבטו ואמר בשקט, הבן שלי לא מדבר איתי כבר 2 אמרתי לו מילים קשות. חשבתי שאם אהיה קשוח, הוא יגדל חזק, אבל הוא פשוט הפסיק לדבר איתי. ואתה מתגעגע אליו? אמר נבו. הנפח נשם עמוק, יותר ממה שאני מסוגל להודות לעצמי. כשיצא מהחנות, הוא לא סיפר לאף אחד מה היה שם, אבל באותו הערב ראו אותו עומד מול הבית של הבן שלו, מחזיק בידו כיכר לחם חמה, ולא יודע אם לדפוק או לוותר. לאט לאט התחילו אנשים להגיע, האופה שאיבד את שמחתו, המורה שפחדה שאף אחד לא באמת מקשיב לה, האלמנה שהמשיכה לערוך שולחן ל2, אפילו שהיא לבדה. העיירה המשיכה לצחוק על החנות, אבל פחות מבעבר, כי האנשים שיצאו ממנה לא נראו מרומים, הם נראו כאילו מישהו הסיר מעליהם מעיל כבד של צער. יום אחד נכנס ילד קטן בשם יואב, הוא החזיק מטבע ביד מזיעה. אמא שלי בוכה בלילות, ואני רוצה לקנות לה שקט גם. נבו קרא ברך מולו. ומה איתך? אני? שאל הילד. גם אתה שומע אותה, לא? יואב הנהן, שפתיו רעדו. נבו פתח מגירה בחנות והוציא קופסת עץ קטנה. בפנים היו אבנים קטנות. בחר אחת, הוא אמר. זה השקט? לא, אמר נבו. זה רק משהו להחזיק ביד כשקשה לדבר. יואב בחר אבן כחולה קטנה ויפה. וכמה זה עולה? נבו סגר את כף ידו של הילד סביב האבן. שתיתן לאמא שלך חיבוק, זה התשלום שלי. באותו ערב הגיעו מרים התופרת, הנפח, האופה ועוד רבים אל החנות. הם מצאו את הדלת סגורה ועליה היה פתק. היום אין מחירה. השקט עבר לעיירה. איש לא הבין. ואז ראו את יואב ואמו יושבים על הספסל בכיכר. הוא החזיק את ידה והיא בכתה. אבל הפעם היא לא הייתה לבד. מרים התיישבה לידם. הנפח עמד מאחור בשקט. האופה הביא לחם. ואף אחד לא מיהר לדבר. וככה, בפעם הראשונה מזה שנים, הכיכר הרועשת של העיירה התמלאה בשקט אמיתי. שקט של אנשים שנשארים אחד עם השני. לפעמים, המתנה הגדולה ביותר שאדם יכול לתת לאחר, היא לא תשובה, לא עצה ולא פתרון, רק מקום קטן בעולם, שבו מותר להניח את הלב לרגע.